רובינסון, כדור טוב לבירקץ, מסיים בשתיים הסיף מצוין שלו. סווינג, מקפיץ את משקור, עכשיו מגיע ג'ף אנדריאן מולו. לוקח עוד זריקה, טוב לו, שלשה. ארבע שניות אחרונות, לוקח את הזריקה ושם בפנים, ג'ורדן. אנדריאן. סל, איזה כוח יש לו, וואו. ג'ף אדריאן, טיילו ברון עם ארבע. קריסטון, הנה בא קולמן לשלוש, שם את זה, עם עבירה, ילך אל הקו, חנן קולמן. עבירה, עם סל. הנה סווינג, הקלה המוביל של באר שבע עם 13 נקודות. ברון, עובר יפה, שם שתיים, בטח, בקלות איך הוא עובר את בירקץ. מוציא כדור לקריסטון, לשלוש. לא נכנס, וורק עם כדור חוזר, וקאר עם השור עוצר אותו. עכשיו בג'ף אדריאן, עם הדק. רובינסון, וקאר עם השור. מדי. רובינסון מחפש בסוף כדור החוצה לסינגר. שוב כדור לרובינסון, שלוש נקודות, צולף כשהשעון מסתיים לו. עד עכשיו קרן משור, הקלה המוביל של הרצליה עם 13 נקודות, אדריאן עם 10, גם דיקסון יש לו 10 נקודות. בלזניוק מוציא כדור החוצה, סינגר לא לוקח את הזריקה, מול ווריק מנסה, וזה סל, יש 2, גם ילך אל הקו סם סינגר. שוב אצלו. סווינג לשלוש. סווינג. מה שנקרא גם סוויש. אפשר לומר לסל הזה. רון. נעצר. לוקח זיקה קשה. רון. איזה יופי. נכנס. חולון הפועל תל אביב. דיקסון. אליאס פור. מצליח לעשות עבודת הגנה נהדרת. וברון יסיים את זה עם שתי נקודות. ושוב. גם הרבע הזה! שוב סווינג, לוקח את הזריקה, שם בפנים. קריסטון ואליאס פור, שם בפנים. קריסטון. לשתיים. טיילור! לאומי. צער בא מסירה, אמסטרונג, סלווה ורב, יש לו שתיים, גם ילך אל הקו. רובינסון לדיקסון, שש שניות על השעון, זה טוב לאמסטרונג, אין שום מענה בתוך הצבע. מיד רמי אדר לוקח פסק זמן. קריסטון, דונלדסון, מסירה טובה לקולמן. קריסטון מול קארם אשור, לוקח אותו פנימה, שם את זה על הפרצוף של קארם אשור. ג'מבה קריסטון מוציא לטרוויס ווריק, שלוש נקודות. טרוויס ווריק, שלשה גדולה. יופי של לחץ של באר שבע. רובינסון, רובינסון לשלוש, צולף, רק שבע, 40 שניות. ברון, כדור טוב לטרוויס ווריק, עושה שתיים. לחיצות ידיים כבר מתחילות כאן, 84 באר שבע, 75 להרצליה, הרצליה עם הפסד נוסף, הרביעי שלה כבר העונה, באר שבע.